קבלן, אנחנו נעשה את זה כמו בתפילה של יום כיפור, שבוחרים את התפילות, ואנחנו נבחור עובדי קבלן, הם יותר אפילו יותר חשובים מהתפילה. אז אנחנו נראה כמה אתם מציעים. הלאה, מתחילים בעובד הראשון. מי מספר 1? שומר. שומר או שומרת? הלו, יש פה מגדר, שואל לפעדים חוטים אביגי, אלא מכל הצעה לחיים שלי. שומרת נתחיל שקל 90, כמו גידה של מקדונלד. שקל 90 שומרת. שקל 90! שקל 90 יש? שקל 90 פעם אחת לדוקטור נמרוד. 2.5 ליור הגדול. 4 שקלים לגברת נטע חבלי. פעם ראשונה 4, פעם שנייה 4. רגע, יש סייגים. אנחנו לא בוודלים, אנחנו מקבלים סייגים. מה הסייג? מי שנותן הכי מעט מהגבוה לנמוך.